שלום וברכה. כתוב בגמרא, תנו רבנן מצוות חנוכה, מצוות נר איש וביתו. אישה וגבר חייבים במצוות חנוכה כמו אותו דבר. אין הבדל בין אישה לגבר. אף הם היו אנשים באותו הנס שהיה באותו זמן של המן, של שיחה, של הגזרה שגזרו באותה תקופה, ולכן אנחנו מחייבים את האישה כמו הגבר בלי שום חילוק. אלא מה? כמובן אם הגבר נמצא בבית, הוא בעל הבית, הוא מדליק. כמו שהגמרא אומרת, שלא נאה ולא יאה, תבוא מהרה למי שאשתו ובנם מברכים בשבילו. לכן בעל הבית מדליק. אבל אם בעל הבית נסע לאיזשהו מקום, הוא לא יחזור. הוא בשעה של הדלקת נרות, חוזר בשעה 1, 2 בלילה, 3. אשתו רוצה להדליק בזמן, בשעה 5 בצאת הכוכבים, היא יכולה להוציא את ידי חובה, כי היא חייבת כמו כרגיל. יש במאמר מוסגר, גבר שחוזר מהעבודה מאוחר, אשתו רוצה להדליק איתו ביחד, הוא לא חייב לצוות אותה שתדליק בזמן בשעה 5, הוא יכול להדליק איתה בשעה 7, 8, 9, 10, אין שום בעיה להדליק, בפרט אם מדליקים בחלון, ושיש רשות הרבים שרואים כולם, אבל אף על פי כן, אם יש כמה מבני הבית, אפילו אין אף אחד מבני הבית, רק הוא ואשתו, הגבר יכול להדליק בברכה אפילו בשעה מאוחרת. אם והיה ואשתו רוצה להדליק בזמן בצאת הכוכבים ולא מפריע לה שבעלה לא איתה ולבעלה לא מפריע שהוא לא רואה באותו רגע את הדלקת הנרות, יכולה להדליק בזמן אפילו שלא בנוכחותו, אבל אופציה שהוא יכול לחזור ולהדליק איתה יחד, זו אופציה קיימת וזה מותר על פי ההלכה ואין בזה שום בעיה. כמובן, מה שאמרנו לנשים יש חלק, דיברנו בשיעורים שעברו, נשים יכולות להטיב את הנרות, סדר את הנרות חנוכה, זה גם חלק במצווה שהיא עושה, יש לה חלק חשוב מאוד בהלכות חנוכה, ולכן גם כתוב שנשים נהגו שלא לעשות מלאכה בשעת הדלקת נרות. מרן הרב עובדיה זצ"ל אומר מלאכה, הכוונה מלאכה שהיא מלאכה כבדה, כגון אישה שהייתה פעם מכבסת ביד, עושה דברים כאלה, זה מלאכה. אבל היום לעשות דוגמה סופגניות באמצע הדלקת נרות בתוך החצי שעה, זה מותר, זה לא נקראת מלאכה. אין חיוב מעיקר הדין לשבת ליד הנרות חצי שעה. היו כאלה אדמו"רים חסידים שיושבים ליד הנרות חצי שעה, איננו ראו ולא זר כמה מגדולי ישראל, מדליקים נרות, חוזרים ללימודה, זה לא חיוב, מספיק שידלק יהיה ראוי להיות דולק חצי שעה, די בזה, ולכן ההלכה היא שכמו שאמרנו, האישה יש לה חלק חשוב, כדאי שכל בני הבית יהיו ביחד, יקבץ אותם, יודיע להם את נפלאות השם, יש כאלה שרים, שמחים, מספרים בנפלאות, דבר טוב לאווירה, וזה משרה אווירה טובה, וזה גם פרסום הנס, וכדאי מאוד לעשות את זה. ובעזרת השם נזכה שחג החנוכה, חג של אורות, נזכה שקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות.